ממליא למה... זה שטח פרטי של מישהו? כן? של מי? אפשר כבר זה. אני מבקש את זה צמח. מה, זה שהוא מסמך שזה בשבילך? חבא שלו, מה? הוא מצלם אותי, נכון? למה את מצלמת אותי, נכון? בגלל זה אני מצלמת, הוא מצלם. יפה, יאללה. אני מבקש ממך להתקדם. לא, לא, אנחנו לא קמים. אנחנו לא קמים. אין שום חוק ש... ש... סתם, לא קמים פה. אתה רואה שאנחנו משפחה עם תינוקות, פשוט יושבים, אוכלים, לא מופרעים לאף אחד. כן. לא, לא, זה לא מקום שלך. זה מקום שלך? אז אני אקרא לצבא והוא יבוא והוא יושב. אין, שיבוא מי שיבוא. עבדאללה, בוא אתה. אנחנו פה לא קמים מפה. אין לך שום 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 זכות. אין שום חוק. אתה אומר. כן, מה אתה שומע? אתה אומר. אז פרייר אתה פה, אתה... אז בוא נעזור לכם. מאפיה מה, עושה מה אתה? אז בוא נעזור לכם להתקפל. אם אתם לא תתקפלו, אני אעזור לכם. לא, אף אחד לא מתקפל. אני אעזור לכם. אנחנו נשארים פה. כן? כן, זה מה שאתה... אני אעזור לך לקחת את הדברים. שהוא משארים פה. אוקיי, בוא נראה. יאללה. קח את הצלם, לא אגיד שהרבצתי להם. קח את הדברים שלכם. תעזוב, אל תגע, אל תגע. לדברים שלי, אני... מה זה דברים שלך? תביא לי, זה של התינוקות, תביא לי. תביא לי, עכשיו תביא לי. שלא תעיז לגעת. אל תיגע. אל תיגע בשבילך. תתנק בפה. תתנק בפה. מה זה שלך? שלי פה, הבית שלי. וגם זה שלי פה. זה שלי. כן, תביא לי איזה פיל. תביא לי, תביא לי. לא גרה פה. אנחנו גם כן. מה אני אמרה? שלא. אנחנו לוקחים, אל תיגע בנו! טוב, אנחנו הולכים, אל תיגע, שלא תעיז! גם אתה יכול לעשות מה שאתה... גם אני עכשיו אקרור לצבא, ואני... אנחנו לא הולכים מפה! זה שטח שלך, זה שטח שלנו! מה זה אומר שזה שטח שלך? תסתדק! תסתדק! יאללה, אני מבקש... תסתדק! אומר לך, תסתדק. אני. הבית שלו, מה אתה אומר לו? מה זה הבית שלו? מה זה אומר את הבית שלו? למה? תביא מסמכים שזה הבית שלו. איפה הבית שלו? תביא מסמכים שזה הבית שלו. תראה לי מסמכים שזה הבית שלו. תראה לי טאבו של האדמה שלו. יאללה, תסתלק אתה מפה. תסתלק אתה והוא מפה. יאללה, תסתלק אתה והוא מפה. טייב. מה, אני אזרח? עשן הוא, עשן הוא. יאללה, יאללה. חתיכת נבלים. נבלים, תצלם, גם אני אצלם ואני אעלה את זה. חתיכות נבלים. מזמורת אנדל, טפו עליכם. מזמורת אנדל, מפצין. טפו עליכם. גנבים גם כן, רוצחים גם כן, רוצחים של הילדים אתם, רוצחים של הילדים. כבר כל העולם מכיר מי אתם. וואלה. אני מגיש לך משפט. תתקשר, מי שמע לך? תתקשר מה אכפת לנו. אנחנו לא עושים שום דבר. אתם יש לכם נשק, אנחנו פה משפחה עם תינוקות יושבים. לא, לא, בלי תינוקות, אנחנו לא הולכים לפה. גם עם תעודות ישראליות כמוכן. חתיכת נבילות. אתם לא ישראלים, אתם פלסטינים. מי אמר לך את זה? אתה רוצה לראות תעודות? למרות שאנחנו פלסטינים, אנחנו גם ישראלים. אתם לא ישראלים, אתם ערבים. אנחנו ישראלים. ערבים, כן, בכל העולם. ערבים, נכון. הם ישראלים. הם תעודת זהות ישראלים. והרגל שלי על הראש שלך גם כן. גם עשינו לכם טובה. בולה! זה שטח ציבורי. אסור לכם להיות פה. אין כלום, אין שום שלט שאומר לי ישראלי אסור להיות פה. זה לא שטח פרטי, זה שטח ציבורי. ציבורי אסור לכם להיות בו. לא הספקת לי למה? עד עכשיו. זה לא שלך, זה לא שלהם. זה לא שטח שלהם. יש שוויות.
לא עשינו שום דבר שנותן לך או יהיה. נרדת, יאללה. טוב, אנחנו יורדים, לא בגללה. לא בגללה. יאללה, יאללה. כן, בטח. לא בפייסבוק. לא יודע מה אתם יכולים לעשות. כן, ודאי. לבטיחות שלי. אנחנו כל שבוע נהיה פה. תבואו כל שבוע, אנחנו גם נבוא כל שבוע. סבבה, בואו, יהיה כיף לכולנו. תעודת זהות ישראלית שלי ואז תחליט אתה. יופי. לביטחון שלנו אנחנו מצלמים, לא יודעים מה אתם יכולים לעשות. מגינים רק על המתנחלים.